שלום לכל הצופים. בפינת שו"ת תנ"ך אנחנו נציג מדי שבוע בעזרת השם שאלות בתנ"ך ממגוון הספרים בתנ"ך, ומתוך שאלות פשט ננסה להגיע לעומקם של דברים. היום ננסה לעמוד על שאלה שעולה בלימוד ספר יהושע בתחילת הספר. אנחנו קוראים על קריאת הירדן. עם ישראל רוצים להיכנס לארץ וחוצים את הירדן. הקדוש ברוך הוא בא, מדריך את יהושע, הירדן נקרא ועם ישראל עוברים בתוך הים היבשה. זה בוודאי מזכיר לנו את הסיפור של קריאת ים סוף, שעם ישראל יצאו ממצרים ונכנסו לארץ. אלא שבקריאת הדברים ודאי נשים לב להבדל גדול ביניהם. קריאת הים, שעם ישראל חצו אותו, הים נחצה לשניים. צד אחד הים פנה, לצד שני, ועם ישראל עברו בתוך הים היבשה באמצע. לעומת זאת בקריאת הירדן, כפי שאנחנו רואים בפסוק, המים שזרמו מהצפון נעמדו נד אחד, ושאר המים המשיכו לזרום הלאה, אל ים הערבה, אל ים המלח. נשאלת השאלה, למה ההבדל הזה? למה בים סוף הים נקרא לשניים, לשני חצאים, לשני צדדים, ואילו בירדן נעצר לצד אחד, ושאר המים זרמו? אז כמובן, התשובה הפשוטה, וכך עונה המלבי"ם, זה מבחינה פרקטית. כי הים, ים סוף, זה מים עומדים בסופו של דבר. המים עומדים, ולכן שם, כדי שעם ישראל יוכלו לחצות ביבשה, צריך לחצות אותו לשני צדים, אם מצד שמאל, עם ישראל יבוא באמצע. לעומת זאת הירדן, כפי שאנחנו יודעים, הוא נהר זורם, המים זורמים מצפון לדרום, ולכן שם מספיק לעצור צד אחד, המים בצד השני ימשיכו לזרום, ועם ישראל לא יכולים לחצות. זו התשובה הפשוטה, הבסיסית, שאלה תשובה פרקטית, כמו שאמרנו, כך אומר המלבי"ם. אולי אפשר להקשות על כך שתי קושיות. קושייה ראשונה, מצינו בעוד מקום בתנ"ך שמקור מים נקרא. היה זה אצל אליהו ואלישע בספר מלכים, מאורע שקרה מאות שנים אחרי הסיפור שלנו ביהושע. אליהו ואלישע חוצים את הירדן אל עבר הירדן המזרחי, ואז אליהו בא וקורא את הירדן לשני חצאים. למרות שזה הירדן, וזה פחות או יותר אותו מקום מול יריחו, שם הירדן כן נקרא לשניים כמו ים סוף. אחר כך אלישע חוזר לארץ, שוב הוא קורא את הירדן, שוב באותה צורה, שני צדדים, ימין ושמאל. מה ההבדל? למה פה קראו לשניים, ואילו אצל יהושע לצד אחד? אם זה רק שאלה פרקטית, הרי אליהו ואלישע יכולים לעשות את זה באותה צורה. אולי כנראה שיש פה איזשהו רעיון. שאלה נוספת, נוכל להבין מדברי אברבנאל. אברבנאל שואל, בשביל מה בכלל היה צורך לקרוא את הירדן? הרי אם המטרה הייתה פה מטרה פרקטית להיכנס לארץ ישראל, הרי מה הבעיה? עם ישראל היו יכולים לבנות גשר, לבנות ספינות, סירות, לעבור. בסופו של דבר, הירדן, אפילו בשיאו, אפילו בעבר, הוא לא כל כך, זה לא אמזונס, זה לא דבר עצום שאי אפשר לחצות אותו. עם ישראל יכלו לחכות עוד כמה ימים, גם כך חיכו ימים רבים מאז שמשה נפטר, יכולו לחכות עוד כמה ימים, עד שחיל ההנדסה היה בונה גשר או סירות, והיו עוברים אותו. אלא, ניכר שיש פה איזושהי מטרה, יש פה איזה רעיון שבגללו עם ישראל היו צריכים את קריאת הירדן. אם אנחנו מבינים ככה, ממילא גם אופן הקריאה צריך להיות בעל משמעות. כי הקריאה לא נעשה מבחינה פרקטית, ולכן גם אופן הקריאה כנראה לא פרקטי. אפשר להיות הרבה תשובות על הדבר הזה, ולהצביע על כל מיני נקודות רעיוניות שמצביעות על כל ספר יהושע. אנחנו נציע כיוון אחד, על פי אברבנאל. אברבנאל, אחרי שהוא שואל את השאלה, בשביל מה נחצה הירדן בכלל, הוא מצביע בדיוק הפסוקים על שלושה טעמים, שלושה הסברים. למה היה צריך עם ישראל לחצות את הירדן? הסבר הראשון, הוא אומר בשביל להרים את מעמדו, את קרנו של יהושע, המנהיג החדש בעיני העם. הדבר השני, לחזק את האמונה בעם, לראות שעם ישראל רואים שנעשה להם ניסים, וזה מחזק בהם את האמונה בקדוש ברוך הוא. הדבר השלישי, כדי שכל עמי הארץ יראו מהקדוש ברוך הוא ומעם ישראל שנכנסים לארץ. את כל התשובות האלו מדרך הפסוקים, אפשר לראות את זה בפנים. על פי שלושת ההסברים האלה, אני אנסה להסביר גם למה הירדן היה צריך להיקרא דווקא באופן הזה, דווקא באופן שצד אחד. נתחיל מיהושע. פה אנחנו נשתמש בטעם קצת דרשני. עם ישראל, למה הוא בכלל צריך להרים את מעמדו של יהושע? מה, הוא לא מאמין ביהושע? למה שהוא לא יקבל אותו? לשם ישראל, הוא היה 40 שנה עכשיו משה רבנו. אדון כל הנביאים, הנביא הגדול, שנעשו לו ניסים ונפלאות גדולים ועצומים, שהחיה את כל עם ישראל במדבר, והוציא אותם ממצרים, ויקרא להם את ים סוף. משה רבנו גדול. יהושע נכנס לנעליים מאוד גדולות. אפשר להבין
למה יש חשש שעם ישראל לא יקבלו את יהושע? כי אם ישבו אותו למשה ויגידו זה לא אותו דבר. ולא רק זה, עם ישראל יחששו, אמרו הנה, עבד לנו משה, אין לנו איך לכבוש עכשיו את הארץ, אין לנו את הכוחות, אין לנו את העוצמה. רוצה הקדוש ברוך הוא לחזק את רוחם. לכן הקדוש ברוך הוא קורע את הירדן לצד אחד. מבחינה סמלית רעיונית יש פה רעיון מעניין. הרי הדרך שבמדבר, הדבר היחיד שהיה קבוע במדבר, שמבטא את ההשגחה האלוהית, זה היה עמוד הענן ועמוד האש, ששמרו על עם ישראל במדבר והובילו אותם, הנחו להם את הדרך. במות משה עבדו עמוד הענן ועמוד האש. עם ישראל מרגישים שנמצאים לבד, כאילו אבא עזב אותם, והם נמצאים במצב נפשי מאוד מאוד קשה. אפשר להבין את החשש, את היראה שלהם, את הפחד שלהם, במיוחד כשהם הולכים להיכנס לארץ. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן גם ליהושע עמוד, לא עמוד ענן ועמוד אש, אלא עמוד מים. אז הנביא מתאר את זה, התנ"ך מתאר את זה, שהמים נעצרו נד אחד. המים שיורדים מצפון, נד אחד. המים נעצרו והמשיכו לזרום מהצפון, וכולם עצרו במקום. המים עלו ועלו ועלו והתרוממו, חז"ל מתארים את זה שהמים הגיעו לגובה מאוד גבוה. מבחינה סמלית, עם ישראל ראו את זה, יכול להיות שזה הזכיר להם את עמוד הענן ועמוד האש של משה. זאת אומרת, זה בא לבטא, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, אל תדאגו, גם ליהושע יש עמוד, גם ליהושע יש השגחה אלוהית ברגע שנכנסים לארץ. לכן זה היה צריך להיות לצד אחד בשביל לבטא את העניין הזה של העמוד. ולמה עמוד מים? אז ממשה זה מובן, היה לו עמוד ענן ועמוד אש, זה מבטא את העוצמה של משה, שהוא עלה להר באש, והוא איש הרוח, איש העוצמה, עמוד ענן ועמוד אש. אצל יהושע זה דווקא המים. וזה שאלה מעניינת, למה דווקא מים? צריך כבר יותר בשביל זה את הדמות של יהושע. הדבר השני שאומר אברבנאל, שלמה היה צריך את קריאת הירדן, בשביל לחזק את האמונה של עם ישראל בקדוש ברוך הוא. עכשיו, ים סוף נקרא לשניים. גם פה ניקח איזושהי נקודה סמלית רעיונית. ים סוף זה בעצם מים עומדים, המים דוממים. בא הקדוש ברוך הוא והראה להם שהקדוש ברוך הוא יכול להפוך דבר דומם לדבר נע. המים זזו לצדדים, ימינה ושמאלה. הקדוש ברוך הוא לימד אותם שהוא יכול להחיות. הדבר הזה בא לידי ביטוי כשהם עכשיו נכנסים למדבר. רוצים את הים בשביל להגיע למדבר. מדבר זה מקום דומם. הקדוש ברוך הוא הופך את המקום הזה מקום של חיים, שעם ישראל חיים בו 40 שנה. זה מתבטא באופן הקריאה של ים סוף. לעומת זאת, עכשיו שעם ישראל נכנסים לארץ ישראל, הם נכנסים למקום שהוא שוקק חיים, כל עמי כנען חיים שם. רוצה הקדוש ברוך הוא להשלים להם את השיעור באמונה, להראות שכמו שהקדוש ברוך הוא יכול להחיות מדבר, הוא יכול להעמית ארץ. הוא יכול להפוך את ארץ כנען החיה והזורמת כמו הירדן, להפוך אותה לדוממת, לעצור אותה, לעצור את מהלך החיים שם. הדבר הזה מתבטא בזה שהוא עוצר את הירדן. הדבר השלישי שאומר אברבנאל, שהייתה המטרה פה שכל עמי הארץ יראו מהקדוש ברוך הוא. מה מיוחד? קריאת הירדן לצד אחד, שזה גורם לעמי כנען נראה מהקדוש ברוך הוא יותר ממה שהיה בים סוף שנקרא לשניים. הרי גם בקריאת ים סוף אנחנו מוצאים שנאמר בכתוב, בשירת הים אנחנו שרים את זה, שכל העמים חיל אחד לשוי פלשת וכולם רעדו בארץ. אז גם זה גרם לפחד בארץ, אז מה זה משנה אם זה ככה או ככה? אלא שעם ישראל חצו את ים סוף, היה להם עוד הרבה זמן עד שנכנסו לארץ. היה הרבה זמן עד שהשמועה של קריאת ים סוף תגיע לארץ. לעומת זאת, עכשיו שעם ישראל חוצים את הירדן, עוד כמה ימים הם כבר מתחילים להילחם על הארץ. אין לנו זמן לחכות שהשמועה תפוץ בכל עמי כנען. צריך שכל עמי כנען ידעו את זה תוך יום, יומיים, 3 גג, כדי שידעו שעם ישראל נכנסים, ושידעו שהקדוש ברוך הוא איתם בעוצמה הכי גדולה. ייתכן שבגלל זה הקדוש ברוך הוא עוצר ויוצר את העמוד הגדול הזה, את הנד הגבוה הזה עד השמיים, בשביל להצביע שכל עמי הכנען שכל עיניהם צופות לעבר הירדן, לראות את עם ישראל נכנסים, יראו את העמוד העצום הזה בשמיים, והדבר הזה יגיע מהר לכל עמי כנען. השמועות יפוצו מאוד מהר כי זה מאוד בולט. ייתכן שזו עוד אחת הסיבות לדבר הזה, שזה נחצה דווקא בצורה הזאת. אפשר להציע עוד כל מיני סיפורים, לפי זה אסביר גם את החצייה של אליהו ואלישע, אבל